מכבי תל אביב רוצה להמשיך את הרצף שלה, את הניצחונות כאן בבית, 10-0 בינתיים העונה הזאת, ונתניה בצד השני עם 4 הפסדים רצופים. אינגלס, לסופו של ספורט הניטיס, אינגל כהן כמה טוב רק בא לעזור, כזה הוא יוצא החוצה, אינגלס, מחוץ לקשת, תופר את זה. איקמן, ניני, לנצברג, רוצה שלשה לנצברג, מקבל שלשה לנצברג. מחוץ לקשת, בינתיים מכבי תל אביב, לא מצליח לקחת את הכדור, אינגלס, לנצברג, שוב אינגלס, בירות, טיימר רבותיי, מכבי תל אביב. מהלך נפלא, אינגלס ולנצברג, החבר'ה מחייכים. הוא רוצה את הכדור, הולך לפניני. הנה עכשיו לו, איזה תרגיל יפה, סלווה עבירה. מדהים, מדהים, מדהים. מכבי תל אביב עושה כאן כל כך בקלות. נתניה לא מצליחה לקלוע. דיוויד לו מחוץ לקשת. בוודאי! זו מצוקת קליעה של מכבי תל אביב בינתיים. דיוויד בלו, מחוץ לקשת, בלו, צולב, וואו. 16 יתרון למכבי תל אביב, אלטית, לסופו. שניים עליו, שלושה עליו, אף אחד לא מצליח לקחת ליווני. איזה אסיסט נפלא לבן אלטית. סופו באסיסט גדול. לנצברג, אינגלס, אלטית. לנצברג, זורק, קולע, זה כל כך קל. מסיימים עוד אותו מחצית ראשונה. הנה גיא פניני לוקח את הזריקה ופניני לא מצליח לקלוע. מחצית ראשונה מסתיימת, 48 מכבי תל אביב, 24 נתניה. וגיא פניני צולף שלשה. גיא פניני. לנצברג, איזו מלחמה של סופו, ולנצברג מוציא מזה 3 נקודות. רובינסון, ראשון פרימן על סופו, גם פניני בא לעזור, יופי של כדור, אנטואן רייט עם 2 נקודות. סופו נכנס עם כל הגודל ועושה 2 נקודות. ז'יז'יץ, פניני מוציא החוצה, לנצברג ל3, שוב פעם! זאת העמדה של הילד. מילס ל3, פוגע! סופו, ניני, לנצברג, סילבן לנצברג עם עוד 3! הנה ריקי היקמן. לנצברג, או, יס! סילבן לנצברג! 32 נקודות כבר! אינגלס מוציא החוצה, בנאלטית ל3, צולב! בנאלטית! הצטרפתם אלינו בדיוק עם השריקה לסוף, 89-66 למכבי תל אביב. האיש הזה, סילבן לנצברג, הוא המצטיין של המשחק, 32 נקודות, 5 מ-7 מחוץ לקשת, 5 ריבאונדים, 2 אסיסטים.